אנחנו כאן מכיכר הבימה, מחזירים את השידור ליטל שמש עם המהדורה המרכזית. תודה רבה לך, שרה. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי. מתחילים. שלום לכם, ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. צניחה חדה במספר הנדבקים בקורונה. משרד הבריאות מעדכן היום על 625 חולים חדשים ביממה האחרונה, 328 חולים במצב קשה ו96 מונשמים. עם זאת, גם מספר הבדיקות ירד בצורה דרסטית ונערכו רק 7402 בדיקות בשבת. פרופסור רוני גמזו, פרויקטור הקורונה, אומר היום, לא נהיה בזיזים בהסרת המגבלות. הנה. מה שאני יכול לומר זה שבאמת אנחנו מאוד מאוד קרובים למצב שבו התחלואה תרד. אנחנו נמצאים עדיין בקו כמעט אפס, בקו כמעט יציב. ההורדה היא קריטית בכל המגזרים. אנחנו לא נהיה פזיזים בהתרת הגבלות. מאוד מאוד זהירים, ניישר קו באותם דברים שהם לא כל כך מתאימים ויש ביניהם הבדלים ואין לפעמים ונראים כלא סבירים. אבל לא נהיה בזיזים, אנחנו רוצים ליצור אכיפה נכונה, אנחנו רוצים ליצור אחריות גדולה, ואנחנו לא רוצים שהכללים לא יהיו ברורים הפעם. כן, ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב איטל. אז האם אנחנו בדרך לשטח את העקומה, או שאין מה להיות אופטימיים, כי גם מספר הבדיקות ירד? אני חושב שאפשר לומר זאת היום בצורה אופטימית למדי. ראינו את זה בתחזיות ובמגמות שהציגו מומחי האוניברסיטה העברית בירושלים, שלמעשה מציגים נדמה לי את המודלים הכי מדויקים נכון לעכשיו, כאשר אפשר כבר להכריז את זה, גם השר אדלשטיין הכריז את זה היום, הגל השני מאחורינו. אנחנו רואים כעת ירידה משמעותית מאוד בעקומה, אנחנו רואים התמתנות לקראת מטה, כאשר באותה נשימה עם הבשורות הבאמת באמת מסמכות על הגל השני שככל הנראה מאחורינו, שמספר המתים, התמותה אמורה לעלות בהתאם אחרי ההתפרצות של הגל השני, כאשר מדובר על עוד 200 נפטרים במהלך החודש הקרוב, כך שנעלה ל-700 נפטרים. אלו באמת נתונים לא מעודדים במיוחד, אבל כן אפשר לומר, אף אחד לא הבטיח לנו גל ראשון ושני, גם לא הבטיחו לנו 3, 4 ו-5 גלים. זו מלחמה שככל הנראה בשנים הקרובות נצטרך לשאת אותה ולהיות ups and downs. כרגע אנחנו באפס היינו, עכשיו אנחנו בדאונס, אנחנו רק צריכים לקוות כמה שיותר זמן להחזיק, עם אותה עקומה של ההשטחה הזאת, שכביכול סוף סוף הגענו אליה, לפחות זה נראה כך. כן, ובתוך כך השר רפי פרץ הודיע כי הוא חולה בקורונה, והוא מכניס לא מעט שרים לבידוד. כן, זה כבר השר השני, היה לנו את הסיבוב הראשון את השר יעקב ליצמן, שר הבריאות, שבאמצע המשבר חלה בקורונה, כעת הרב רפי פרץ, שהוא היה ביום ראשון שעבר בישיבת ממשלה עם עוד מספר שרים, והוא פסל אותם, הכניס אותם לבידוד, הם יכנסו כשבוע, אם אני לא טועה, בגלל ששבוע חלף מעל ישיבת הממשלה. כן, כולנו, חברים שלי, חברים שלך, אני חושב שכולנו כבר מכירים, כולנו גם נסצלנו פעם או פעמיים, אני מכיר גם אנשים שכבר 3 פעמים נכנסו לבידוד. אלו החיים שלנו לפחות בשנים הקרובות, שנתיים הקרובות. כן, כשגם אושרה היום יאיר תוכנית לומדים בביטחון של שר החינוך יואב גלנט, אז בואו נסה לתאר לנו איך ייראה ה-1 בספטמבר עבור התלמידים. נכון שהתוכנית אושרה, אבל תני לי עדיין להטיל ספק. אני, עד שפרופסור רוני גמזו, שהוא המתכלל העיקרי, לא חתם על התוכנית, כל שר יכול לבוא ולתת את התוכנית שלו. כל הכבוד, שפו, אני לא ממהר לחגוג, אני חושב שמי שמתכלל את האירוע הוא פרופסור רוני גמזו, משרד הבריאות, השר אדלשטיין, הם אלו שחותמים על המתווה כזה או אחר, כך שגם הוא מכריז המתווה שאומר שכיתות א' וב' במסלול מתכונת רגילה בבתי הספר, כיתות ג' ד' ילמדו ביותר בקפסולות או בכיתות, על חשבון כיתות אחרות, ה' וו' מספר ימים פחותים, ה' וו' גם מספר ימים פחותים. אני חושב שהמתווה המדורג הזה, שמציע כביכול ללכת לקראת פתיחת שנת הלימודים, הייתי שם עליו סימן שאלה או בספק. אגב, אמירה מעניינת של סטיב נוצ'ין, האחראי מצוות המחקר המעקב המייעץ לדונלד טראמפ על ההתמודדות עם הקורונה, לפני יומיים הוא אומר, ההתמודדות מאוד מעניינת, כאשר הוא אומר ששנת הלימודים תיפתח בארצות הברית כסדרה, כאשר הוא אומר למורים, אני יודע שזה לא נשמע טוב, אבל אנחנו הולכים לפתוח שנת הלימודים וזה יהיה ניסיון, אתם תהיו חלק מניסוי אנושי,
כדי לבחון כיצד זה משפיע על עקומת התחלואה ועל הקורונה. אני חושב שבישראל כבר עשינו את הניסיון הזה, ראינו כיצד במאי וביוני בגימנסיה בהרצליה אולי הוא לא נחל הצלחה, אבל אולי יש לקוות שבכיתות נמוכות יותר, כיתות א' וב' וג' וד' זה יהיה יותר טוב. אגב, אנקדוטה מעניינת ליטל, הבן שלי גם בכיתה א' נפסל, חבר שלו מהכיתה חלה בקורונה. מאוד מעניין, קרוב ל-36 תלמידים באותה כיתה נבדקו לקורונה, אף לא תלמיד אחד נדבק מאותו ילד. זה כל כך הרבה שאלות מעלה לנו הנגיף כן. הזה, הנה רק אחת מהן. הרבה שאלות ותהיות, גם איך ייראה אחד בספטמבר. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך, תודה. בבקשה, יאיר טוב. עכשיו אנחנו לתוכנית מענק לכל אזרח. מיליוני זכאים יקבלו את המענקים כבר השבוע, כשישנם כ-800 אלף אזרחים הזכאים למענקים מוגדלים, מקבלי קצבאות וגמלאות, שלמחציתם יופקד הכסף כבר ביום שלישי הקרוב. אנחנו עוברים אליך, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, ואנחנו עם העדכון שלך בעניין המענקים. כן, ערב טוב. אז היום סוף סוף עברו המענקים לילדים. כל מי שיש לו ילדים שזכאים למענק קיבל 500 שקלים לילד עד הילד הרביעי, 300 שקלים מהילד החמישי ואילך. המענקים האלה עברו היום. המענקים למבוגרים יעברו כנראה ביום שלישי רביעי ואילך, ככה ביטוח לאומי אומר. יש המענקים המוגדלים לכל מקבלי הקצבאות, קצבת נכות, ויש מגוון רחב של סוגים של קצבאות שמזכים מענק. שינוי אולי אחרון שיעשה בתוכנית הזאת זה הכנסת אנשים עם צרכים מיוחדים, צריך להגיד נערים וילדים עם צרכים מיוחדים מתחת לגיל 18, שקבלו גם הם כפל מענק. כן. נכון לעכשיו הם מקבלים את המענק הרגיל של הילדים. מה עם הרווקים בסוף, ארז? הם זכאים בסוף למענק? כן. הרווקים זכאים גם למענק, הם גם יקבלו אותו. וכן, התוכנית הזאת יוצאת לדרך. אני צריך להגיד אני רוצה להגיד, אגב, שמשרד האוצר הרבה יותר פסימי. שמעתי את יאיר קראוס מדבר מקודם על האופטימיות של ההשתלטות על הגל השני. צריך להגיד שמשרד האוצר היום מפרסם תחזית לפיה האבטלה בתרחיש פסימי בסוף שנה תעמוד על 15% ובתרחיש האופטימי על קרוב ל-10%. אלה מספרים הרבה יותר גרועים ממה שקיבלנו ממשרד כן. האוצר עד היום, וזה מתבסס גם על גל שני, על צפי לגל שלישי בחורף, שיגדיל את כמות המובטלים. אנחנו עומדים היום על 21.6% אבטלה, שזה הולך וגדל. כמות דורשי עבודה החדשים גדולה בפי 3.4 מכמות האנשים שהשיגו עבודה. כן. והפער הזה מאוד מאוד מדאיג את האוצר, בנוסף כמובן לצפי לגל שלישי ולהחמרות שיהיו גם בהמשך. זה לא הולך להיגמר כל כך מהר. כן, זה לא הולך להיגמר כל כך מהר. ארז, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה רבה. והנה דברים שאמר הבוקר ראש הממשלה בנימין נתניהו בעניין. היום זה יום בשורה, כפי שהבטחנו, 40 אלף עסקים נוספים קיבלו היום פעימה נוספת של עזרה, ו-99.57% מילדי ישראל, ו-1,250,000 משפחות, זה מנכ"ל הביטוח הלאומי. לא יהיה אחד שלא יקבל את המענק שמגיע לו. תודה לכם, אני חושב שזו בשורה גדולה. אגב, אתם לא רואים, אני מחייך. תודה רבה. כן, ואנחנו לעניין הבא, לצד ההפגנות נגד ראש הממשלה בבלפור, התקיימה אמש הפגנה נגדית מול ביתה של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות בתל אביב. בין היתר קראו שם המוחים, גונבים לנו את הדמוקרטיה, העם הוא הריבון, ופה זה לא איראן. פעילי מחאת דרום תל אביב, שפי פז ודורון אברהמי, עוקבו שניהם לחקירה. ומצטרף אלינו עכשיו גלעד הלחמי מהמטה לשחרור דרום תל אביב ומארגני הפגנה. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. אז בוא תסביר לנו, גלעד, מה הייתה למעשה מטרת ההפגנה אתמול בערב?
חשבנו על ההפגנה ברגע ששמענו שבגץ אפשר בעצם למפגינים בבלפור להפגין גם אחרי השעה 11, ואמרנו בוא נבדוק אם גם מספגו הפגנות מול נשיאת העליון אחרי השעה 11. מעבר לזה שיש לנו סיבה קבועה להפגין מול נשיאת העליון, אחרי כל הפסיקות הבעייתיות שלה בעת האחרונה, אם זה ביטול הנושא של חוק הפיקדון, אם זה הנושא של מילת נשים שמאפשרת פליטות, שזה דבר יותר פרוגרסיבי מאמנת הפליטים של האום, יש לנו הרבה על מה להפגין מול חיות. כן, וראיתם שלמעשה ההפגנה הזו לא מתנהלת באותה צורה שהן מתנהלות ההפגנות בבלפור, כי היו עצורים בהפגנה הזו. אז יפה. אז קודם כל בוא נתחיל מההתחלה. איך שהגענו להפגנה כבר עצרו אותנו בערך 500-600 מטר מהבית שלה, שאסור להחנות את הרכבים שם. אחרי זה אנחנו ממשיכים ברגל, יש לנו עוד חסימות, אנחנו צריכים לעשות עיגוף שלם. הלכנו בערך, ואנשים מבוגרים וגם צעירים בחום הכבד, הלכנו בערך רבע שעה עד לבית שלה. זאת אומרת, הקשו עלינו להגיע, והיינו בהפגנות שמאל, אנחנו יודעים איך הפגנות שמאל נראות, לא עושים כאלה חסימות כבישים, וסך הכל היינו 200 איש, כן? לא היינו 5,000 או 10,000 איש, כך שזה היה נראה לי סוג של ניסיון להטיש אותנו. ובסופו של דבר היו גם עצורים, סגרו אותנו באיזושהי פינה רחוק מהבית של חיות. יש דין אחד מה שנקרא למפגיני שמאל ודין אחד למפגיני ימין. אגב, גם בבלפור על ריסוס גרפיטי על הכביש, ראינו את התמונות של אנשים חשופי פנים שעושים את זה, הם לא נעצרו, אבל שפי פז כמובן שתיעצר. כן, אני באמת חייבת לשאול אותך, גלעד, כי אתה מוביל את המאבק הזה במסתננים. איפה עומד הטיפול של המדינה בבעיית המסתננים? כי אנחנו רואים שגם חוק פסקת ההתגברות כנראה ולא יעבור. יפה, המצב הוא כרגע שכל חוק, כל דבר שנעשה על מנת להוציא אותה מפה, מופל על ידי בגץ, ולא רק על ידי בגץ, גם השופטים עצמם, דיינים בבתי דין לעררים, על פיליפיניות לא חוקיות שמאפשרים להם להישאר פה. זאת אומרת, כל חוקי ההגירה של ישראל, ועל זה בעצם חשוב שתבינו שאנחנו נלחמים. כרגע, אם תרצו, תנועת אם תרצו, והחזית לשחרור דרום תל אביב, ודרום תל אביב בעד הגירוש, זה שלושת התנועות היחידות כרגע שנלחמות על באמת מדינה יהודית ודמוקרטית. כל חוק הלאום, כל הדברים האלה לא רלוונטיים כשהמערכת המשפטית מאפשרת לכל מי שרוצה להגר לישראל, כן, להגיע לפה ולהישאר פה מבלי שום אפשרות להוציא אותו, ובשביל זה הפגנו. אגב, אנחנו מתכוונים כל מוצש, מעכשיו, כל מוצש, באים לשופטים, אם זה אסתר חיות, אם זה שופטים אחרים, כל מוצש, הימין צריך להתחיל להתעורר ולהגיע להפגנות האלה, בדיוק כמו שהשמאל מגיע ומתעורר להפגנות שלו. גלעד הלחמי, מארגני ההפגנה, המטה לשחרור דרום תל אביב, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ליטל. כן, וכאמור, במקביל נערכו אמש הפגנות במוקדים שונים ברחבי הארץ, הקוראות לנתניהו להתפטר. הלל ביטון רוזן, כתבנו. ההפגנות בינתיים נמשכות. כן, ההפגנות בינתיים נמשכות. חשוב לציין, זה לא שיש יום-יום הפגנות, זה לא שאנחנו רואים עשרות אלפי אנשים, אנחנו רואים קבוצות יחסית מצומצמות, בכל הנוגע למה שהיה אתמול בבלפור ושקורה מעת לעת מחוץ לבית ראש הממשלה. מדובר על הפגנות של אנשי שמאל, לא צריך להתבייש להגיד את זה, ולעיתים אף שמאל קיצוני. יש קטע שאנחנו ערכנו שבדיוק הציג את מה שקרה שם אתמול בשעת לילה מוקדמת ואף מאוחרת, סכנה והסתה. בואו נראה. באתי להפגין, כן, ובהפגנה מחפשים תשומת לב. מה חסר לך בחיים שאתה מחפש תשומת לב? לי לא חסר כלום, אבל ליד אלחלק חסר חיים. יד. מה רשום כאן בערבית? מהפכה? על הכיבוש? טוב, ניסו להסתיר לי כשצילמתי את השלט. מעניין למה. אני רואה שאמיר אוחנה גם צריך להיות בכלא? גם מיקי זוהר? למה? מושחתים? אבל במה הם נאשמים? אין איזה אישום שיש משליך אדם לכלא? אני רואה שאת מחזיקה שלט רוצחי יד חופשיים, תסבירי. משילים מדבר בעד עצמי. כן, את חושבת שיד נרצח בדם קר? למה את בורחת? טוב. בואו נעומדים ביחד. בואו נעומדים ביחד.
צדק להיות! מה קורה? צדק להיות! הנה איבי בנימין, אתם רואים, הוא מקפיד גם על מסכה. עוד פעם אתה בא עם מסכה. למה אתה בלי מסכה? פוץ לי. מהפכה! מהפכה. זה מה שרוצים פה אנשים. יודעים למה מהפכה? בקלפי לא מצליחים. הקורונה הסתיימה בעולם, כמו שאתם רואים. ראיתם? אין קורונה בעולם, נגמרה הקורונה. אין קורונה. פיקציה. אפשר לראות את הצמיד? את הצמיד? זה, זה. רילי? אה? לשחרר. דגל פלסטין? כן, הלל, אנחנו רואים באמת את כל המסרים השונים, האנטי-ישראלים, אנטי-ביבי, מתערבבים בהפגנה הזו. כן, אז זה באמת כמו שאמרתי לפני שהצגנו את הסרטון, מדובר בהפגנת שמאל, עם התמונות שאנחנו רואים מאתמול, אפילו שמאל קיצוני, דגלי אשף, ארגון טרור, קריאות של להעמיד לדין את רוצחיו של איאד אל-חלאק, באמת דברים מזעזעים, ויתרה מכך, סכנה משמעותית לבריאות הציבור. ראינו כאן אנשים נותנים נשיקות, מתחבקים, ללא מסכות, וכל הדבר הזה פשוט קורה בחסות המשטרה, וחשוב להגיד את זה, אפס אכיפה קרתה אתמול. אני יכול גם להגיד, גילוי נאות, אני תושב השכונה, תושב שכונת רחביה, ומה שקרה אתמול זה היה פשוט ג'ונגל. אנשים בני 80 לא הצליחו ללכת במדרכות, אנשים לא הצליחו לישון עד שעת לילה מאוד מאוד מאוחרת, והדבר החמור הזה פשוט קורה בחסות המשטרה, שעודתה לא אחת שההפגנות הללו קורות ללא אישור וללא תאום. כן, ומישהו צריך לתת את הדעת, הלל, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה תהיה כאן שרת התחבורה מירי רגב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפת אלינו עכשיו שרת התחבורה וחברת הקבינט המדיני-ביטחוני, השרה מירי רגב, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. אולי נתחיל לדבר קצת על המתיחות בקואליציה, אומר היום יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, שהדרך ביניכם לבין כחול לבן, הדרך לגט, היא קרובה מתמיד, את גם מרגישה אנחנו, ככה? תראי, אין ספק שיש חריקות בקואליציה, זה לא החלום לא שלנו, בוודאי גם לא שלהם. אנחנו, אם היינו יכולים להקים קואליציה של 61, זה מה שהיינו מקימים, אבל לצערנו זה לא צלח. הקורונה נפלה על האנושות, גם על מדינת ישראל, והיינו חייבים לבוא עם איזשהו פתרון של ממשלת אחדות. עם זאת, כפי שזה נראה, יש יותר מדי חריקות בקואליציה בזמן האחרון, ובוודאי מה שהכי חשוב כרגע, זה עניין אישור התקציב. אם עד סוף אוגוסט אנחנו לא נאשר תקציב, אז בעצם החוק אוטומטית גורם לכך שהכנסת תתפזר. אני מקווה שכדי שנמנע את הבחירות, בני גנץ יבין שאין דרך אחרת מאשר להביא את תקציב חד שנתי בוודאי עכשיו, ותכף נדבר גם על התקציב, מה ההבדל בין תקציב דו שנתי לחד שנתי. השאלה היא, אנחנו כל הזמן שומעים את קולות הבחירות באוויר, והשאלה היא, דווקא עכשיו עם משבר כלכלי גדול, עם חוסר ודאות, הפגנות ברחובות, זה לא העת אולי להתגמש, לבוא לקראת כחול לבן בעניין התקציב ולמצוא פתרון? אני חושבת שאנחנו מאוד מתגמשים לקראת כחול לבן, והקואליציה במצב רגיל לא יכולה להמשיך להתנהל כפי שהיא מתנהלת היום. ראי בחקיקת חוקים, כשאנחנו מקבלים החלטות מסוימות והם מחליטים להצביע אחרת, אין כאן עניין של להתגמש. בסופו של יום לא נוכל להביא תקציב דו שנתי. אנחנו לקראת החורף, אנחנו לא יודעים מה יהיו הכנסות המדינה, אנחנו לא יודעים מה יהיה מצב התחלואה, אנחנו לא יודעים מה יהיה סגר לא סגר, לא יודעים אם יהיה חיסון. תראי מה קורה במדינות שבהן כרגע יש חוב כמו ברזיל וכמו אוסטרליה למצב התחלואה. בכל מקום בעולם המשק הולך ומתכווץ. כן. לכן הדבר הנכון ביותר זה להביא תקציב חד שנתי לשלושה ארבעה חודשים הקרובים, להזרים תקציב למשק ולאחר מכן לעבוד על תקציב לשנה הבאה. גם את, כאחת שמנהלת את משק הבית שלך, לא תקחי איזושהי החלטה לגבי עוד שנה וחצי, כשאת לא יודעת מה היציבות שלך לגבי ארבעה, חמישה חודשים הקרובים. השאלה היא ולכן מי שרוצה למנוע בחירות, כן. צריך לבוא ולאשר את התקציב האחת שנתי. השאלה אם סביב כל קולות הבחירות שאנחנו שומעים, אנחנו הרי נמצאים בתקופה שבה ההפגנות מול בלפור מתחזקות, הליכוד יורד בסקרים, ימינה ממשיכים לאתגר אתכם מימין, גם עכשיו עם פסקת ההתגברות, אתם לא חוששים שההליכה לבחירות תרע איתכם?
קודם כל, אנחנו עדיין המפלגה הגדולה, ועדיין ראש הממשלה נתניהו הוא האדם הראוי ביותר להמשיך להנהיג את מדינת ישראל. אני לא מתבשמת מסקרים, ואני מציעה שגם ימינה לא תתבשם מסקרים. הם היו בממשלה, ולא ראיתי שהילד שקד, שהייתה שרת המשפטים, הביאה את פסקת ההתגברות. הייתה שרת משפטים ולא קידמה שום דבר בנושא הלאומי-ימני, כפי שהיא מגדירה את זה היום. אנחנו כמובן בעד פסקת ההתגברות. אני באופן אישי כמובן בעד. אבל עם זאת יש לנו הסכם קואליציוני. אנחנו צריכים לראות מה עמדת הקואליציה. אני מאמינה שביום שלישי אנחנו נקבל החלטה בעניין הזה. אבל החוכמה היא לא לאתגר אותנו. שאת אומרת שאת בעד פסקת ההתגברות, זה אומר שביום רביעי בהנחה והחוק יעלה לממשלה, תצביעי בעד? לא, זה אומר שאני אצביע על פי החלטת הקואליציה. בסוף זאת הדרך למשילות. לא יכול להיות שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, וכל אחד יצביע איך שהוא רוצה. בסוף יש ממשלה, יש קואליציה, יש משילות, יש בעל בית שכרגע מוביל את הספינה הזאת, שקוראים לו נתניהו, ואנחנו צריכים לפעול על פי הקואליציה. לא יכול להיות שכל אחד יעשה לו עכשיו כאן סדר לעצמו, יחליט על מה הוא מצביע, יחליט על מה הוא לא מצביע. ככה אי אפשר לנהל ממשלה, וככה אי אפשר לנהל שרק קואליציה. שרק לפני שיצאנו לפרסומות, דיברנו עם פעיל דרום תל אביב, אתמול ההפגנה מול ביתה של אסתר חיות, מעצרים, שוב של שפי פז, פסקת ההתגברות יכולה לסייע גם במאבק מול המסתננים. אתם לא מפחדים לפספס את ההזדמנות? קודם כל, פסקת ההתגברות תסייע בהרבה מאוד סוגיות שאנחנו כמובן רוצים לקדם, ואנחנו בעד. אבל אנחנו נמצאים כרגע במציאות מאוד מורכבת מבחינה פוליטית, גם מבחינת התחלואה, גם מבחינה כלכלית. את מדברת על ההפגנות, תראי מה קורה מול ביתו של ראש הממשלה, תראי איזה מפעל הסתה יש, תראי מה קורה שם, תראי איזה חציית קווים אדומים, תראי איך אנשים באים וקוראים בלי בושה לרצח ראש ממשלה, מאיימים על חייו, מאיימים על חיי משפחתו, על חיי רעייתו. זה לא נשמע הגיוני, לא יכול להיות, לא שומעים לא את קולו, לא של היועמ"ש, לא של שר המשפטים. לא יכול להיות מצב שלא יהיה מישהו שירים רגע דגל אדום ויגיד, חברים, חציתם פה את כל הקווים האדומים, דמוקרטיה היא לא אנרכיה. ומה שקורה בהסתה, זה ניסיון להפיל את הימין, ניסיון להפיל את נתניהו. זה לא באמת הפגנה שבאה להגיד כואב לנו. הפגנה שבאה להגיד כואב לנו היא כמובן מובנת, קשה, לא קל, המציאות היא קשה, אבל זאת הפגנה פוליטית שכל תפקידה זה להסיט, להפיל את הימין, וכמובן שיש מאחוריה גם חלקים מהתקשורת וגם הקרן החדשה שמתדלקים את ההפגנות האלה. כשאת באמת הזכרת את הקרן החדשה, הם לפני שעה מחליטים לתבוע אותך על הדברים הללו. קודם כל, סוף סוף, ובוא נראה א' שיתבעו, סוף סוף אולי נראה מי אותם גורמים שמממנים את הקרן החדשה. כשאת נכנסת לתוך דף הפייסבוק של הקרן החדשה, תראי מה קורה בדף הפייסבוק. הם שם נותנים הנחיות עשה, אל תעשה. וחלק מההנחיות הם אומרים לאנשים שמגיעים להפגנה לשים את הפלאפון על מצב טיסה, כדי שלא יזהו אותם. למה שלא יזהו אותם? כדי שכך הם יוכלו גם א' להמשיך ולהדביק. הרי אנחנו יודעים שהיום אנחנו יכולים לגלות את שרשרת ההדבקות באמצעות הפלאפון, והם אומרים להם שלא יזהו אתכם, גם שלא יראו כל מיני סימני זיהוי, כולל הם מסבירים להם איך להתנהג במעצר. כן. אם זה לא הנחיות לאיך מתנהגים בהפגנה, אז מה זה כן? כן, הדברים האלו ברורים. אני רוצה להספיק איתך גם עוד נושאים ברשותך. בצל הקורונה את דיברת, השרה רגב, על פתיחת השמיים ב-16 באוגוסט. איך הדבר הזה אמור להתבצע? איך זה אמור להיראות? אנחנו עובדים על תו כחול, תו שבעצם יוכלו ישראלים ותיירים להגיע לארץ. כמובן שמי שמגיע ממדינה ירוקה לא יצטרך להיכנס לבידוד. מי שמגיע ממדינה אדומה, אז אנחנו כמובן, הוא יצטרך להיכנס לבידוד. אנחנו רוצים, יצאנו עם קול קורא, רשות שדות התעופה, כדי שבעצם יוכלו ישראלים לעשות את הבדיקה, בדיקת הקורונה, מחוץ לשדה התעופה. כל מי שנמצא שלילי לנגיף יוכל להתחיל בעצם את אותו מהלך שעושה כל אזרח בנסיעה שלו לחול. אני מקווה שכמובן אנחנו כמה שיותר מהר נפעיל את אותם מתחמים בשדה התעופה, עד שכל הקורא הזה יצא לפועל. למרות שכרגע משרד הבריאות יממן 600 בדיקות לישראלים שירצו לצאת לחול ב-16 באוגוסט. למרות שכרגע מצבנו לא טוב, כי אין ממש מדינות שמוכנות לקבל חלק מהמדינות מוכנות לקבל אותנו, חלק לא. מדינות שאנחנו כרגע לא רוצים לנסוע אליהן. עדיין מדינה אדומה, ולכן מה שצריך לעשות זה לעשות את כל המאמץ כדי שרמת התחלואה בארץ תרד, כדי שנהפוך למדינה
ירוקה. אני מזכירה לכם שהתנודות בין מדינה אדומה למדינה ירוקה הן תנודות מאוד מאוד מהירות, הכל תלוי כמובן ברמת התחלואה בארץ. את מרגישה אגב שאנחנו בסיומו של הגל השני עם הירידה במספרים שלנו בסוף שבוע? לא, אני חושבת שעדיין אנחנו צריכים מאוד להיזהר, אנחנו צריכים מאוד להקפיד על הנחיות משרד הבריאות. אנחנו רואים מה קורה עכשיו לקראת החורף ובחורף במדינות כמו אוסטרליה וברזיל, אנחנו רואים מה קורה בארצות הברית, אנחנו רואים קורה באירופה. לכן אנחנו צריכים א' להמשיך ולהקפיד, להיות כל הזמן עם היד על הדופק, לראות כיצד אנחנו מתנהלים, וכמובן כל הזמן הזה לשמור על רציפות של משק פתוח, ומצד שני הורדת רמת תחלואה. כן, הלל. השרה רגב, היום נפסק לטובתך, 150 אלף שקלים, שעיתונאי חדשות 13, ספי עובדיה, צריך לפצות אותך. הדבר הזה עבר יחסית בשקט יחסי. טוב, ברור. מה, אתה יודע, כשיוספי עובדיה בעבודה הרשלנית שלו יצא עם כותרת שאני מקורבת לרמי יהושע ואני עברתי לו מיליונים, אז כל העיתונים וכל התקשורת שלושה ימים חגגו על, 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 על הסיפור השקרי הזה. וכשאני זוכה במשפט, אז כמובן מנסים לצמצם את הנראות של זה. אבל אי אפשר יהיה לנצח את האמת. והאמת יצאה לאור אחרי חמש שנים שהשחירו את פניי, שפגעו בשמי הטוב. ספי עובדיה עשה עבודה רשלנית, וטוב עשה בית המשפט שאמר, לא אמת דיברתי, ולא הייתה כאן אחריות עיתונאית. לא היה כאן לא מקורב, לא מיליונים, ולא תאום עמדות. ואני שמחה מאוד שבסופו של יום, אחרי חמש שנים, האמת יצאה לאור, ויבין כתב שיושב ומדווח על אדם כזה או אחר, שהוא צריך לדווח אמת, ולא יכול לדווח לציבור, כן. שקר. כן, אולי עוד שאלה לסיום ברשותך. אנחנו שומעים היום על כמה ראשי ערים שמאשרים תחבורה ציבורית בשבת. איפה את בעניין הזה? אני בעד סטטוס קוו, לשמור על השבת כפי שהיא היום, ולכן לא להפעיל תחבורה ציבורית בשבת. אמרתי את זה גם בעבר, אני חוזרת ואומרת את זה גם היום. יום השבת זה יום מנוחה, וזה יום סוציאלי, לא רק לאלה שמאמינים והולכים לבית הכנסת, אלא לכל אדם מגיע יום אחד בשנה, בשבוע יום מנוחה. דרך אגב, זאת מתנה גדולה מאוד שהיהדות נתנה לאנושות כולה, ולכן אני חושבת שאנחנו צריכים לשמור על סטטוס קוו. שזה אומר שמשרד התחבורה יעצור את זה? אנחנו לא נאשר תחבורה ציבורית בשבת. שרת התחבורה, מירי רגב, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה לכם. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. נציגי סיעות ש"ס ויהדות התורה הודיעו היום כי לא יתמכו בהצעת חוק פסקת ההתגברות שאמורה לעלות ברביעי הקרוב להצבעה בכנסת. הם הסבירו כי הם מחויבים לשלמות הקואליציה ומניעת קיום בחירות, וכי יש לפעול להעברת תקציב המדינה ולמאבק בנגיף הקורונה, ולא בגרירת ישראל לסבב בחירות נוסף ללא סיבה. כך לדבריהם. הלל, אנחנו שוב איתך. כאמור, מסתבר של ההצבעה הזו של איילת שקד להצעת החוק של אילת שקד, הליכוד לא הולכים להצטרף. כן, אז בסופו של דבר הליכוד כן מפרסם הודעה שהוא בעד פסקת ההתגברות, אבל עקב איזה שהם קשיים מבחינה גם פוליטית וגם קואליציונית, הם לא הולכים. היא לא תשיג רוב. היא לא תשיג רוב להצעה. בסופו של דבר, כמו עם עניין ועדת החקירה לשופטי בגץ, טוב לליכוד שאותו חוק לא יעבור. אמנם, מבחינה אידיאולוגית, החוק הזה מאוד מדגדג לליכוד, והוא מאוד מדבר לקהל הבוחרים שלו, אבל הם לא רוצים לייצר הישג לסיעת ימינה, ויתרה מכך, כחול לבן פשוט אומרים שהם ילכו כנגדם, גם הסיעות החרדיות מצטרפות לאמירה הזאת, ובסופו של יום, כחול לבן שוב פעם באימות ישיר מול הליכוד, ויתרה מכך, המפלגות החרדיות אומרות במילים אחרות, אנחנו מתנגדות להליכה לבחירות, נתניהו, אנחנו לא נלך איתך לכל איזשהו קרקס פוליטי שתרצה להוביל כרגע את מדינת ישראל, אנחנו פחות בעניין הזה, ויתרה מכך, שוב עדות לאותם דברים, ראינו ממש בפתח ישיבת הממשלה, שגנץ ונתניהו החליפו בין איזה שהם הקיצות, בואו נראה. אתמול התקיימו הפגנות ברחבי הארץ. בממשלה אנחנו מחויבים להיות קשובים לאנשים, כשלטון מוטלת עלינו האחריות לאפשר את קיומן של ההפגנות ולהגן על המפגינים שלצערי גם אתמול הותקפו במספר מוקדים. זכות המחאה היא נשמת אפה של הדמוקרטיה, והאלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. תודה. בני, אני לא התכוונתי לגעת בהפגנות,
אבל כיוון שאתה נגעת בהם, אני אגיד כמה דברים. ראשית, אני מגנה אלימות כלשהי. אין לה שום מקום, משום צד, ויש לנו אפס סובלנות כלפי כל גילוי של אלימות או כל איום באלימות. מצד כלשהו, כלפי כל אדם. אבל כאן בשם הדמוקרטיה, אני רואה ניסיון לרמוס את הדמוקרטיה. בהפגנות הללו יש עיוות של כל הכללים. אני מוקיע את החד-צדדיות של אמצעי התקשורת של רובם. כן? הם לא מדווחים על ההפגנות, הם משתתפים בהם. הם מתדליקים, זה לא רק תקשורת מגויסת, זה תקשורת מגייסת. כן, מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. אם אנחנו מדברים באמת שוב, נחזור לפסקת ההתגברות, למה פעם אחר פעם מפספסים הזדמנות בגלל קרבות אגו? טוב, יש מחלוקת בימין אגב, האם ללכת על הכיוון של פסקת התגברות, מחלוקת אידיאולוגית, צורך העניין, או ללכת על מצב שבו בכלל בגץ לא יכול בכלל לפסול חוקים, אלא צריך להקים בית משפט לחוקה. אז זה דבר כללי, אבל גם למצדדים בפסקת ההתגברות, צריך לדעת איך לעשות אותה, למשל פה, לפי ההצעה שעולה, שני שליש משופטי בית משפט העליון יוכלו לבטל חוק, זה טעות, חייבים לעשות את זה פה אחד. כולם רוצים שהכנסת תהיה המילה האחרונה בחקיקה. זה היה משותף לכולם, אף אחד לא רוצה פרשות שופטת שמתערבת בחקיקה. כשהליכוד פשוט לא רוצה שימינה יזכו בנקודות. לא, קודם כל הסברתי, המחלוקת היא על הדרך. לגבי המקרה הספציפי הזה, כולם מבינים שזה פירוק הקואליציה והליכה לבחירות, לדעתי. כן? כי הרי, כך אני מבין, כי הרי כל, אני יכול לומר פה בצורה ודאית, שרוב חברי הכנסת בליכוד תומכים בפסקת ההתגברות, כמו חברי הכנסת בימינה. אין הבדל אידיאולוגי בין ליכוד לימינה, אבל זה מאוד נוח לימינה להציג את הליכוד כאילו התנגד, כאשר ברור שברגע שהלכו פה עם גנץ וניסן קורן כשר משפטים, כל דבר שקשור, היינו הרבה פחות מכך, הם לא יאפשרו לגוע בשערה משערות ראשו של בגץ או הפרקליטות, ולכן הטיימינג הזה הוא בלתי אפשרי. אבל את צודקת במה שאמרת, שפעם אחר פעם פספסנו הזדמנות להוביל מהלך שהוא מהלך הכרחי, כי אני אוסיף שהמצב הקיים שבו בגץ מבטל חוקים של הכנסת, אגב הוא ביטל היום כבר 20, עד היום 20 חוקים, הוא עושה את זה בלי שהוא סמך בדין. אין בכלל בשום חוק יסוד לא הוא סמך בגץ לבטל חוקים. ולכן אני אומר, המצב הזה הוא אבסורדי לחלוטין. אגב, חלק ממתנגדי פסקת ההתגברות אומרים, מה אתה רוצה עכשיו לתת לבגץ אור ירוק רשמי לבטל חוקים? זה צד אחד. צד שני בא ואומר, המצב הזה טוב לאין שיעור, מאשר מצב שהיום בעצם בגץ עושה כרצונו בכל מהלך שנעשה ברשות המחוקקת. כן, ואני רוצה באמת להספיק עוד עניין איתך, הלל, בסוף השבוע האחרון השתתף חבר הכנסת סמי אבו שחאדה מבלד במסיבת שחרור של מחבל ערבי? כן, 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 לגמרי מחבל שריצה 16 שנים בכלא הישראלי על סיוע רצח של יהודים חפים מפשע, משתחרר, ומי שמקבל אותו כאורח כבוד באותה מסיבת שחרור, חבר הכנסת אבו שחאדה מבלד. יש חוק מאוד ברור, שגם עורך דין יוסי פוקס מכיר, חוק הדרת טרור שבעצם אוסר על להשתתף בדברים כאלה, בטח על נבחרי ציבור, חוקק בשנת 2011, ובסופו של דבר אותו חבר כנסת עובר עליו ונמצא שם. הפעם, ונקווה שביותר פעמים, יש פנייה ליועץ המשפטי לממשלה של ארגון זכויות האדם בצלמו, ותרה מכך אנחנו גם כעת מפרסמים שנפתחה חקירת משטרה במשטרת שפרעם כנגד אותו אירוע מדובר, גם הפנייה לפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה וגם הפנייה למשטרת ישראל, הלוואי שתוליד חקירה אמיתית ואף הדחתו של חבר הכנסת אבו שחאדה. כמובן שאנחנו בספק, אבל זאת התחלה, וידע כל מי שמאדיר טרור ותומך טרור שיש מי שיושב לו על הזנב, וגם ידע הלוואי לבוא עם החשבון ולהפסיק את הדברים האלה. כן, פשוט לא יאמן. הלל, תודה. תודה גם לך, עורך הדין יוסי פוקס. אנחנו לעניין הבא, רשת התקשורת הקטרית, אל-ג'זירה, מדווחת מפי מקור בכיר בצהל, כי לישראל אין כל עניין להיכנס כרגע לאימות מול חיזבאללה. לדברי הגורם, אנחנו לא מחפשים אימותים עם חיזבאללה, מפני שהעדיפות שלנו כרגע היא למנוע את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה. הכוננות בגבול עם לבנון תמשיך, כל עוד המצב ידרוש זאת, אך אין לנו כל כוונה לתת מכה מקדימה לחיזבאללה או למדינת לבנון. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים.
כן, נדמה לי שהסיפור הזה של אל-ג'זירה משקף עד כמה ישנם רצונות של גורמים עוינים לשלב ולשתף את צה"ל בדברים לא לא. אז הבוקר הזה, למי שלא עקב, מפרסם אל-ג'זירה, זה שיוצא בקטר, את הידיעה הבאה שגורם צבאי ישראלי מדבר על כך שהחיזבאללה מודע לכך שבמידה והוא יתקוף את ישראל, ישראל, כך לדבריו, תתקוף את התשתיות של לבנון. כלומר, כל האפשרויות פתוחות, וישראל מאיימת כאן, ואז מוציא דובר צה"ל בערבית, אביחי אדרי, הודעה מאוד ברורה ונחרצת, לא היו דברים מעולם, שום גורם ישראלי צבאי לא דיבר עם אל-ג'זירה, לא אמר את הדברים הללו, וכל האפשרויות מבחינת הצבא פתוחות. כלומר, אנחנו לא מודיעים מראש למה אנחנו הולכים לפעול, ולמה אנחנו הולכים לייעד את עצמנו. הצבא מוכן, זה נכון, גם בשבוע שעבר, גם הבוקר הזה, גם הערב הזה, הצבא מוכן, פרוס לאורך שטח לבנון 130 קילומטרים, אבל את הידיעות הללו של אל-ג'זירה וכמוהם עוד ידיעות נוספות, צריך לקחת ליטל בהתאם וברוח מאוד מינורית והבנתית למי הם משדרים. כן, קובי, תודה. אנחנו נשוב אליך בהמשך. עכשיו אנחנו לזירה הערבית. גורמים פלסטינים אומרים היום כי גוברים הסיכויים לחידוש התיאום בין ישראל לרשות הפלסטינית. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, מתי מה הפרטים? ערב טוב, שלום. נכון, אנחנו שומעים מגורמים רשמיים ברשות הפלסטינית, לא לציטוט, לא לאיחוז, בימים הקרובים צפוי להתחיל תאום אזרחי בשורה של תחומים, שהיעדר התאום גורם בהם נזקים לטווח ארוך. עוד אנחנו שומעים וקוראים שבמידה ויתברר לרשות הפלסטינית עד אמצע ספטמבר שישראל לא הולכת למהלך הסיפוח, ונכנסת ללוח זמנים בלתי אפשרי, כלומר בחירות בארצות הברית, מועצת הביטחון של האום באמצע ספטמבר, הרשות הפלסטינית תשקול מחדש את החזרה גם לתאום הביטחוני, ידיעה חשובה. כשכל הזמן ברקע יש את המאמץ המצרי לחבר שוב בין הרשות הפלסטינית לבין ארצות הברית. נכון מאוד, לפני 10 ימים ביקר סמך שוקרי, שר החוץ המצרי אצל אבו מאזן, ובין השאר סייע לאבו מאזן, עודד אותו לחדש את התאום הביטחוני, את התאום גם מול האמריקאים. אנחנו שומעים שהמאמצים האלו כפי הנראה מניבים פרי. לפני חודש סיפרנו כאן על מפגשים של נציגים מהמפלגה הרפובליקנית עם גורמים כלשהם ברמאללה, ואנחנו שומעים שבאחרונה מתקיימים גם שיחות בין גורמים כלשהם ברשות הפלסטינית, לא נחשוף, לבין גורמים אמריקאים, גם סביב נושאים ביטחוניים שקשורים במה שנקרא הסיפוח או החלת הריבונות. זה די מחדש, משום שאנחנו כבר היינו ממש ערב מימוש ההכרזה הישראלית. צריך לומר שגם שבאיזשהו המס... מקום, שבאיזשהו מקום המאמץ המצרי לא מכוון רק כלפי החזרה לתיאום בין ארצות הברית לרשות הפלסטינית, אלא גם באותה השקעה של טורקיה בנכסים ברשות הפלסטינית. נכון מאוד. המסר המצרי שעבר לאבו מאזן כלל בין השאר מורת רוח מצרית בולטת גוברת מהמעורבות הטורקית בתוך הזירה הפלסטינית, ולא רק בחמאס ולא רק ברצועת עזה. פרשנים ערביים מדברים באחרונה על תחרות בין החמאס לבין הפתח על הכרטיס הטורקי, וגם תחרות בתוך הסיעות השונות בחמאס מי יהיה הראשון לקבל את החסות הטורקית, מה שמצביע על מעורבות רבה מאוד של הסולטן העות'מאני החדש, כפי שמכנים אותו, ארדואן. ברקע צריך לומר אכזבה פלסטינית מהעמדות הרכות של המדינות הסוניות המתונות המפרציות, ולכן פונים לארדואן. לפני מספר ימים מספר גורמים פלסטינים ביקשו מארדואן להוביל חזית אסלאמית למאבק בסיפוח. ארדואן אכן משלם להם בהתאם. כאשר הוא פתח לפני מספר ימים את מסגד איה סופיה, הוא אמר כעת תפקידה של אנקרה לשחרר את אל-אקסה. הוא גם אמר, אנחנו היחידים שתומכים בפלסטינים, שימו לב, שאר מדינות ערב בוגדות בבעיה, בוגדות באל-אקסה. המהלכים הטורקים... אגב, איה סופיה, למי שלא מכיר, מסגד, הוא היה מוזיאון, ולמעשה ארדואן הסב אותו למסגד. וכבר ערך בו תפילה רבת משתתפים. בין המהלכים הטורקיים, כדאי לציין, קידום הפיוס הפנים פלסטיני, תפקיד שהיה שמור למצרים, מסביר למה שוקרי, שר החוץ, כועס על אבו מאזן, מאמץ נוסף טורקי, וככה מדווחים גם בחמאס, להפוך להיות הגורם המוביל המרכזי בין ישראל לבין החמאס בעיתות משבר, שוב, תפקיד שהיה שמור למצרים. נאמר, בין המצרים לבין הטורקים, מתח צבאי רב מאוד סביב הסוגיה הלובית. כמובן תמיכה מדינית באבו מאזן. דבר נוסף שכדאי לציין, כדאי שהצופים ישמעו ויבינו,
לא בכדי ביקר השגריר הקטרי, עמדי, זה עם המזוודות של הדולרים, בחברון לפני מספר חודשים, ועודד את החמאס לרוץ לבחירות, גם הטורקים מעודדים סיעות מסוימות, כן. בעיקר את המחנה של חלד משעל להשתתף. כן. הסימנים שמעידים על המעורבות בחמאס כותבים היום, על דאגה מכך שההתקרבות בין אבו מאזן לבין הטורקים תבוא, על חשבונה של חמאס. כן, כל כך הרבה גורמים מעורבים שם, גם טורקיה, גם ירדן, לא מעט מדינות מנסות לתמון את ידם. יש כרגע ידיעות על איסור על פעילות של האחים המוסלמים, כצעד שנועד לנתק השפעה בהנחה שחמאס חוזרת בדלת האחורית לגדה המערבית. כן, ברוך ידיד, תודה רבה לך, תודה. במהלך השבועות הקרובים צפויים לפקוד אלפי מתגייסים חדשים את לשכות הגיוס. לצד זאת, עלייה גדולה גם במוטיבציה של נשים לשרת בשירות קרבי. בנוסף, שר הביטחון אישר היום תוספת של 3,000 תקני מילואים למפקדת הקורונה. קובי פינקלר, אתה עם הפרטים. כן, את צודקת. אני חושב שהציפור הגדול הוא של הגיוסים של צה"ל, החל מהבוקר הזה, למעשה גיוס אוגוסט, ככה מכונה במשך כל השנים, אבל הפעם, מגבלות הקורונה, זה יידחה והתפרס על פני אוגוסט וספטמבר. אוגוסט השנה וספטמבר יהיו שונים בתהליך הגיוס, גם מרווחי הזמן של הגיוסים, גם התהליך עצמו שונה מאשר העבר. שוב, הורים לא יוכלו לבוא ולהיפרד מבניהם, בנותיהם. גם שרשרת החיול תהיה קצרה יותר, התחנות תהיינה קצרות יותר, חובשים תוגברו כדי לתת את החיסונים השונים, וגם כל המערך כולו, כולל ההסעים, יהיה שונה מבעבר. הסיפור הגדול הוא הבנות כאן. הבוקר הזה ובימים הקרובים תתגייסנה 3,200 בנות, זה 200 יותר מאשר בשנה שעברה. הבנות הללו אמורות ללכת לגדודים יהודיים כמו קרקל, עריות הירדן וכולי, כדי לאפשר לבנים ללכת יותר ליחידות קרביות. והסיפור היפה גם של הבוקר הזה, ש-350 עולים ממדינות שונות ברחבי העולם מתגייסים לצה"ל. ונכון, אם שאלת והתעניינת מה השם הנפוץ ביותר בקרב המתגייסים והמתגייסות, אז השם הנכון, ליטל, שימי לב, דניאל. זה השם החדש והשם הישן והשם הכי נפוץ במחזור הזה של צה"ל. אוגוסט, ספטמבר 2020. עכשיו נוריד את החיוך, כי זה הסיפור הבאמת מרכזי של היום הזה, ודומני של כל התקופה הזאת. צה"ל הולך ומשתלט על כל נושא מגפת הקורונה. אם דיברנו בהתחלה על כמה חיילים, כמה עשרות חיילי מילואים וחיילים של פיקוד העורף, היום מאשר שר ביטחון במסגרת פיקוד הקורונה, שהם דואגים לו בפיקוד העורף, לגיוסם או לאישור גיוסם של 3,000 חיילי מילואים. וזה הרבה מאוד ליטל, במיוחד בתקופה הזאת של הקורונה, כאשר המציאות... כן, קובי פינקלר, תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה נהיה עם ההקמה המחודשת של היישוב מגרון, 9 שנים אחרי פינויו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. תשע שנים לאחר פינוי היישוב מגרון וכ3 שנים מאז אישור התב"ע למיקומו החדש של היישוב, חנכו בסוף השבוע האחרון תושבי מגרון ומועצת בנימין במעמד חגיגי את יישוב הקבע עם הכניסה היום לבית הקבע הראשון וקביעת המזוזה בה. מצטרפת אלינו אלישבע רזווג, תושבת מגרון. שלום, ערב טוב. שלום וברכה. מעמד מרגש אחרי כל כך הרבה שנים. מאוד מרגש. אנחנו ככה נמצאים בתחתית ההר. מחכים לגעת, לחזור, מחכים לסוף סוף לבית של קבע. אנחנו כבר 9 שנים חיים באי ידיעה, מתי אנחנו נכנסים, איך אנחנו נכנסים, האם זה יקרה. זה לא היה כזה ברור שזה יקרה, זה נתקל בהמון קשיים, ובאמת העקשנות השתלמה בסופו של דבר, ואני חושבת שזה גם איזושהי בשורה מאוד מאוד משמחת בכלל ההתיישבות. קצת אופטימיות, יישוב חדש, זה לא משהו שקורה בדרך כלל, יישוב שנשאר על אותו רכס, ככה בגץ רצה לעקור אותנו מהרכס, לעקור אותנו מההר, ובאמת ביום שישי קבענו את המזוזה הראשונה בהר בבניין הקבע. כשיש באמת גם חשיבות ביטחונית ליישוב הזה, כלומר הוא נמצא על כביש 60, חשיבות ליצירת רצף טריטוריאלי ישראלי באזורים האלו. נכון, היישוב הוקם מתוך חשיבה כזאת, בעצם הוא צופה ממש על ציר 60,
הוקם על גבעה כמובן נטושה. רק אחרי זה, כשראו את המיקום האסטרטגי שלו, התחילו לדלות את כל הפרטים, את כל הפרטים האלה. את חושבת אגב שתוכנית החלת הריבונות וההשתלטות הבלתי חוקית הפלסטינית על שטחי C היוו איזשהו זרז למקבלי ההחלטות לאפשר את הקמת בית הקבע הראשון? בית הקבע הראשון ככה כבר לפני שנה וחצי התחילה ההקמה שלו, ניתנו האישורים. אני חושבת שפשוט נעשה שם צדק. נעשה צדק אחרי באמת 9 שנים שהובטח שהיישוב הזה הוקם, הממשלה הבטיחה, עמדה סוף סוף בהתחייבויות שלה. אני יכולה לראות את הילדים שלי גדלים על אותו הר, ואנחנו במרחק נגיעה מהפסגה, ואני מאמינה שאנחנו עוד נגיע. הפנים שלנו זה לא אוקיי, הגענו, אנחנו שוקטים על השמרים, כי אנחנו יודעים שיישוב ששוקט על שמריו, ובכלל יישוב ארץ ישראל, אם אנחנו נעצור, זה נסיגה אחורה מבחינתנו. אין ספק. אנחנו עם פנים קדימה. כמה משפחות באמת מתגוררות שם, ומה התוכניות קדימה לעתיד? אז עד עכשיו באמת היינו בכפייה. פוננו 50 משפחות מהיישוב מגרון, ואנחנו עדיין 50 משפחות. אמנם לא כל מי שפונה הצליח לשרוד את התקופה הזאת, באמת זו תקופה מאוד מאוד לא פשוטה, אבל אנחנו עולים. עכשיו המשפחה הראשונה, אבל בעזרת השם הולכות לקום 86 יחידות. איפה באמת העברתם את 9 השנים האחרונות? על אותו תואר, אבל פשוט בקרוונים, באתר קרוונים, בתנאים לא פשוטים. זה היה לא קל, עם חוסר ידיעה, האם יהיה עתיד בכלל. ואנחנו שמחים מאוד, זו הייתה התרגשות אדירה. זו הייתה התרגשות אדירה להתחיל לראות את האורות מטפסים על ההר. ואנחנו פשוט מאושרים, זה גם היה מאוד סמלי, המשפחה הראשונה של היישוב, זאת המשפחה הראשונה שנכנסה לבית הקבע. זה היה מאוד סמלי, לא נוצר בכוונה. כן, אז באמת בואי נראה קטע מתוך קביעת המזוזה, היו שם היום גם השר יולי אדלשטיין וגם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', בואו נראה. היי אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. רגע שנייה, סליחה. רגע. נכון. של ישראל. מלך העולם הטוב והמתיר. חיינו וגימנו והגיענו לזמן הזה. כן, יש משהו מאוד מרגש בחלוציות הזו. מאוד מרגש, זה גם, את יודעת, אנחנו בזמנים שאנחנו אומרים, אולי נעלמה, כל כך הרבה זמן לא קם יישוב בארץ ישראל, והנה זה קורה, ואני מקווה שזה יהיה ספתח. ספתח לבאות, בג"ץ רצה לעקור, קיבל יישוב חדש בארץ ישראל. כן, אז שיהיה לכם המון בהצלחה בבית הקבע החדש, ובהקמת והפרחת היישוב החדש, אלישבע רזווג, תודה רבה לך, תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו ב9 הפטריוטים עם ינון מגל, וב10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.